שלום לכולם. אמנם עדיין לא הצלחנו להביא את ההמונים לבת ים, אבל אולי הם הצטברו במשך אחר הצהריים הזה, אחר הצהריים ערב. אני שמחה לפתוח את יום העיון הרביעי, אני חושבת, שעשינו במהלך התערוכה הבריסטולים. אני רוצה לומר שהתערוכה בריסטולים נתפסה מראש, כלומר מאיר ואני, מאיר פטטי שעצר איתי את התערוכה, אנחנו ראינו מראש את התערוכה הזאת לא כתערוכה רגילה, אלא כתערוכה שהיא בעצם בית ספר בפני עצמה, שהמוזיאון הופך להיות קמפוס והמוזיאון הופך להיות חלל מלמד וחלל מעורר שאלות. ולכן אנחנו הקפנו את התערוכה הזאת בימי עיון, בשיעורים, בהרצאות ובכל מיני פעילויות חינוכיות שהיו כאן לאורך החצי שנה הארוכה הזאת שהתערוכה מוצגת כאן במוזיאון. ואני באמת חושבת שאוצרות עכשווית היא אוצרות שבאמת מתייחסת לתערוכה ולחלל המוזיאון כטריגר, כנקודת מוצא לדיון ולשיחה ובאמת לעורר רגישויות ולעורר שאלות. יותר חשוב בעינינו לעורר את השאלה מאשר לתת את התשובה. ואני חושבת שזה מה שהתערוכה הזאת עושה. היא שואלת הרבה שאלות והיא פחות נותנת תשובות ברורות. כלומר, אנחנו לא ניסינו להגיד איזה חינוך הוא הנפלא ביותר, הטוב ביותר, האידיאלי ביותר. אבל אנחנו כן ניסינו לשאול מה זה חינוך, ומה הם המרכיבים שמרכיבים את החינוך, ואיך חושבים על חינוך, ולנסות להבין את הדבר הזה יותר טוב. אני חושב, אנחנו הפעם, כל היום עיון הוקדש, או יצא, או התפתח מאחת העבודות בתערוכה. והיום עיון הנוכחי, הוא כולו בעצם מוקדש, או הוא תוצאה, הוא תולדה של העבודה של ג'וזף שפרינצק. העבודה שהיא בעצם עבודת סאונד, שהיא תסקית רדיו, שנקראת האומר כן, האומר לא, שזה שמו, זה גם שמו של מחזה של ברטולד ברכט, שנכתב בראשית שנות ה-30. והמחזה הזה, האומר כן, האומר לא, שתכף ג'וזף ירחיב עליו את הדיבור, אני רוצה להגיד למה יזמנו יום עיון שמוקדש לעבודה הזאת. אני חושבת שבעצם העבודה של ג'וזף, או הטקסט של ברכט, בעצם ממצים את השאלות שהתערוכה רוצה לדון בהן. הם ממש מאפשרים לנו לנעול את התערוכה הזאת בדיון שהוא מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד מרכזי ונוגע בשאלה המרכזית של חינוך. והיא בעצם השאלה על הסמכות, השאלה על היחסי מורה ותלמיד, והשאלה באמת על הציות או הסירוב. האם החינוך, זאת אומרת, זו שאלה בעצם מאוד כללית ומאוד נוגעת בלב העניין, האם החינוך הוא דרך להוביל אנשים להגיד כן וללכת בתלם מסוים, בדרך מסוימת, או האם החינוך פותח ומאפשר להם להחליט בין להגיד כן או להגיד לא. האם המורה הוא דמות סמכותית שמוביל דרך, שרוצה שהתלמידים ילכו בעקבותיו באופן שלם ובאופן מלא, או האם המורה הוא מין מורה דרך רוחני כזה שמביא את התלמידים לצומת של שאלות ושם הם צריכים לברור את דרכם. אלה שאלות קריטיות של חינוך, ואפשר להגיד, אני רוצה כאן לצטט איזה מכמה מילים קצרות של אהרון שבתאי בהקדמה הנפלאה שלו לספר של ברכט, שהוא תרגם אותו, והוא מסביר שם שהמחזה הזה אומר כן או אומר לא, הוא אומר שזה לא, המחזה הוא לא טרגדיה, למרות ש בחלק אחד שלו, לפחות בחלק האומר כן, הילד מת, כי משליחים אותו לעמק. אבל שבתאי אומר, זה לא טרגדיה. הוא אומר, זאת דרמטיזציה של דיאלקטיקה.
כלומר, זה דרמה, זה, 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 זה מין תיאטרליות, זה להפוך את, את הדיאלקטיקה, את ההתלבטות לדרמה. וההתלבטות היא בעצם מהות העניין. כי מה המהות של, של אדם מוסרי, שאדם שאנחנו אולי, אולי כן שמים אותו כאן על, על שולחן הדיונים, זה ההתלבטות הזאת, האם להגיד כן תמיד, או האם לדעת גם להגיד לא, ומתי להגיד לא. אחת השאלות שאנחנו נדון כאן בהן זה השאלה על ההכרעה המוסרית, הקשה, האישית, מתי להגיד לא. אם אנחנו, אם החינוך רוצה שאנחנו נגיד כן, מתי אנחנו מגיעים לרגע שבו אנחנו אומרים לא. ולכן יום העיון כאן, היום הזה יחולק לשלושה חלקים. המושב הראשון יהיה יותר, יתייחס יותר לטקסט המקורי ולחומרים המקוריים של ברכט, והוא יהיה מרתק ביותר, כי הוא יתחיל אותו ג'וזף עצמו עם העבודה שלו. ימשיך פרופסור שמעון לוי מהחוג לתיאטרון באוניברסיטת תל אביב, וידבר על הטקסט הברכטיאני. והוא יסתיים, החלק הראשון יסתיים עם קבוצת התיאטרון של רות קאנר. רות קאנר בעצמה תגיע הנה, היא מסיימת ללמד והיא בדרך לבת ים. היא קיבלה מפה וכל מיני כאלה, מכשירי ניווט, ואני מקווה שהיא תגיע. וקבוצת התיאטרון של רות קאנר, לשמחתנו הרבה, הגיעו הנה והם יעשו כאן, יציגו כאן קטעים מתוך הפרשנות שלהם למחזה הזה של ברכט. המושב השני יוקדש לאומר כן, וידון בסמכות של המורה, או ישאל בכלל מי זה המורה של היום, למה אנחנו בכלל צריכים מורה, ומה מרכיב את הסמכות שלו. והמושב השלישי, הוא כמובן ידבר על האומר לא, והוא ישאל באמת את השאלה על הסירוב. מתי אנחנו אומרים לא? מתי אנחנו מחליטים שהגיע הזמן, הגיע העת, להגיד לא? אני מקווה שאתם, לפחות אתם, תהיו איתנו עד הסוף, כי כל אחד כאן שווה כיסא וזה חשוב. ואני רוצה, גם לפני שאני נותנת לג'וזף את רשות הדיבור, אני רוצה רק להגיד שברכט מתחיל את המחזה שלו עם כמה מושגים חשובים. מושג אחד זה מושג ההסכמה, שבטח ידובר פה, ומושג נוסף, שאני לא יודעת אם ירחיבו עליו את הדיבור, או ביטוי נוסף, שהוא מאוד משמעותי, זה הביטוי שהוא קורא לו הנוהג הגדול. יש איזה נוהג גדול שמכתיב, כן? במחזה הנוהג הגדול מכתיב לזרוק את הילד שלא יכול להמשיך בטיול, במסע, לזרוק אותו לעמק. זה הנוהג הגדול. אנחנו יכולים להגיד בהקשר הישראלי, שאנחנו מכירים את המשפט המפורסם שאומר טוב למות בעד ארצנו, כן? איזה מין נוהג גדול כזה, כן? ואתה צריך להסכים, שואלים אותך, אתה מסכים? ואתה אומר, או שאתה נשבע להגיד כן, או שאתה אומר ברגע מסוים לא. בכל אופן, הביטויים האלה הם באמת ההסכמה, שאלת ההסכמה או אי-הסכמה, שאלת הנוהג הגדול, הדבר הארטילאי הזה שמכוון אותנו. הנה רות קאנר הגיעה, בשעה טובה, בואי, יש לך פה כיסא. אז אנחנו באמת נתחיל עם ג'וזף, שידבר על העבודה וישמיע לנו קטעים מהעבודה שלו. ג'וזף, בבקשה. אז אני אולי אתחיל, אני אשמיע קטע מהתסקית, מהעבודה. אני כבר מתנצל, אתם מאוד מוזמנים לשמוע את זה, זה פה יש המון אקו, אז אני מקווה שבכל זאת תצליחו לשמוע קצת את הטקסט. אתם מאוד מוזנים ללכת אחר כך לשמוע את זה בחדר המאוד יפה שמאיר ייצב. אבל בואו נשמע קטע. מה שחשוב ללמוד מעל הכל הוא להסכים. מה שחשוב ללמוד מעל הכל הוא להסכים. רבים אומרים כן, ובכל זאת אין הסכמה. רבים אינם שלים, ורבים מסכימים לדברים מוטחים. לכן, מה שחשוב ללמוד מעל הכל הוא להסכים.
שבצק הבאים יש לי תמיד שאביב מת, רק אם הוא ישן רגל. כעת אלך אליהם ואתרם מהם בשלום, כי בקרוב אצל מסע להרים. מחל הנועה מתפשטת אצלנו, ובעיר שנף להרים גרים כמה רופאים אתרים. האם נוכל להיכנס? מי זה? לא ידעתי שגם ממך חולה. בבקשה, אמור לה מיד שאני כאן. אמא, המורה כאן. הזמן אותו לבוא. בבקשה, ייכנס. זמן רב עבר מאז שהייתי כאן. בנך אומר שגם את נדבקת במחלה. האם כעת אני מרגישה יותר טוב? לצערי, אני מרגישה יותר טוב. עד כה אין יודעים תרופה למחלה הזאת. עלינו למצוא משהו. לכן באתי להגיד לכם שלום. מחר אצא למסע להרים כדי להשיג תרופה והדרכה. בעיר שמעבר להרים יש רופאים גדולים. משלחת הצלה להרים? כן, באמת שמעתי שרופאים גדולים חיים שם. אבל גם שמעתי שהדרך יש מסוכנת. האם תיקח את פנימי איתך? איזה מסע שלה לוקחים ילד. טוב, אני מקווה שתשוב בשלום. שלום לכם. אני צריך לומר דבר מה. מה אתה רוצה לומר? אני רוצה ללכת איתך להרים. כפי שכבר אמרתי, מעמך זה הוא מסע קשה ומסוכן. לא נראה שתוכל להצטרף. ומלבד זאת, איך אתה יכול לעזוב את עמך בשעה שיכולה? תישאר כאן. זה גם אמיתי אפשרי שתבוא איתנו. דווקא משום שאם יכולה עליה ללכת איתכם כדי להשיג למענה תקופה והדרכה אצל הרופאים הגדולים בעיר שמעבר להרים. אבל האם גם תסכים לכל דבר שלנו לקרות לך במסע? כן. עליי לדבר שוב ממך. שוב אני כאן. בני חומר שהוא רוצה ללכת איתנו. אמרתי לו שהוא אינו יכול לעזוב אותך בשעה שאת חולה ושהמסע הזה קשה ומסוכן. אמרתי לו שבשום אופן לא יוכל לבוא איתנו. אבל הוא אמר שעליו ללכת לעיר שמעבר להרים כדי להשיג תרופה והדרכה לשם ריפוי מחלתך. שמעתי את דבריו. אין לי ספק במה שהילד אומר שהוא מעוניין לצאת איתך לדרך המסוכנת. בואי נבני. מאז אותו יום שבו אביך עזב אותנו, לא היה לי איש אלא אתה. לא היית מחוץ לעיניי או למחשבותיי יותר מהזמן שנדרש לי כדי להכין לך אוכל, כדי לתקן את בגדיך ולהשיג כסף. הכל כפי שאת אומרת, אבל שום דבר לא יזיז לי ממטרתי. אני אצא למסע מסוכן. הוא יצא למסע מסוכן. וכדי לטפל במחלתך. וכדי לטפל במחלתם. אשיג תרופה והדרכה. הוא ישיג תרופה והדרכה. בעיר שמעבר להרים. בעיר שמעבר להרים. הם נוכחו ששום טענה לא תוכל להאשים אותו. ואז המורה והאם אמרו בכל אחד. רבים מסכימים לדברים מוטעים, אבל הוא אינו מסכים למחלה, אלא סבור שלמחלה יש לרפא. לחם את לא מורי. אבל חזור מהר. טוב, כמה מילים ממש בסיסיות, בדרך, בטח שימון ידבר יותר על ברכט ועל המחזה. האומר כן והאומר לא הם אופרות, ברכט קורא להם אופרות בית ספר, הם יכתבו ב-1930 ו-1931. על ידי ברכט בשיתוף עם אליזבת האופטמן שתרגמה בעצם נוסח באנגלית של תרגום של מחזה נו שנקרא טניקו מהמאה ה-15 שזה בעצם המקור של ה של ה של ה של המחזות האלה של המחזה הזה.
המוזיקה היא של קורט, האופרה זה בעצם נכתב כאופרה שקורט וייל חיבר את המוזיקה, וזו הייתה אופרה שהועלתה על ידי תלמידי בתי ספר, בפני תלמידי בתי ספר בגרמניה לפני היטלר, משהו כמו, היא עלתה משהו כמו 200-300 פעמים, והמחזה הזה שייך לסדרה של מחזות שהם נקראים המחזות הלימודיים שברכט כתב בין 29-33, שהמטרה של המחזות האלה זה באמת זה לגרום למשתתפים ולקהל עצמו לעבור איזשהו תהליך לימודי שעיקרו באמת תרגול של חשיבה דיאלקטית, כלומר להכיל נקודות מבט מנוגדות. אני אומן פרפורמנס, רוב העבודות שאני עושה זה מיצגים קוליים שאני מכנה אותם יצירות טקסט סאונד או אומנות טקסט סאונד. אני עכשיו אדבר באמת אני לא אכנס לנושאים, לדילמות ולנושאים התוכניים שהכנס שיהיה יותר בהמשך, אלא יותר באמת על המבע, על המחשבות שלי לגבי המבע האומנותי ועל העבודה שאני עשיתי. אני מאוד אהבתי את הטקסט הזה, בדרך כלל אני לא עובד עם מחזות, אבל אני מאוד אהבתי את הטקסט הזה כי באמת יש שם איזה מיזוג כזה שבצד אחד סוג של סיפור, אפילו כמעט סיפור ילדים, סיפור מאוד מאוד דרמטי, מאוד סוחף מצד אחד, ומצד שני הוא נאמר באיזה מין טון שפה וטון מאוד דידקטי. לי זה הזכיר כל מיני לי זה עשה אסוציאציה של תקליטים של סיפורי ילדים של פעם, תוכניות רדיו לילדים, בכלל רדיו ממלכתי, טלוויזיה ממלכתית, טקסים ממלכתיים. ואני החלטתי לעשות את המחזה הזה בסגנון של תסקית רדיו, שזה ז'אנר שהוא כמעט ונעלם בעולם של היום, של היפר מציאות, של, של, של טלוויזיה, של אינטרנט. לא מעט מהמחזות של ברכט הם סוג של אלגוריות, זאת אומרת שהוא מדבר בעצם, הוא מדבר על מה שקורה עכשיו דרך סיפור שקורה בתקופה אחרת, במקום אחר. גם מבחינתי אני חושב הבחירה לעשות תסקית רדיו זה גם סוג של אלגוריה, זאת אומרת אלגוריה במדיום של סאונד, זאת אומרת ש לי התסקית מתקשר, אני אפילו לא ממש גדלתי על תסקיתים, אבל זה מתקשר לי עם ישראל של שנות ה-50, שנות ה-60, שהיה מין שיח, גם שיח וגם ערוצי תקשורת שהם היו מאוד מאוד מונופוניים וממלכתיים, ומצד שני גם היום שכביכול יש איזושהי פוליפוניה של תקשורת ושל ערוצי תקשורת, עדיין יש את ה... זה הרבה פעמים נראה כמו איזה סוג של מראית עין, ובשאלות המהותיות, כמו, לא יודע, ציות, העדר הקולקטיבי, הקרבת קורבנות, כאילו דברים לא כל כך השתנו, אז מהבחינה הזאת יש משהו תסקית רדיו והקשר שבין לא יודע, התקופה שהוא מסמן ומה קורה היום שהרגיש לי מאוד מעניין. עוד החלטה שעשיתי זה כמובן לעשות את כל הדמויות בעצמי. בעיניי זה גם יוצר סוג של מה שברכט דיבר על אפקט הניכור, שזה בעצם פעולה של חשיפת המדיום, זאת אומרת שומעים שזה אותו בן אדם עושה את כל הדמויות, זה לא באמת דמויות, וזה נותן איזושהי תחושה כזאת, זה קצת, לי זה גם מזכיר קצת את התיאטרונים יותר סימבוליים כמו מזרח אסיה, תיאטרון כמו תיאטרונו, זאת אומרת שבהם יש את
את את הזמרים שהם עושים את כל הקולות של הדמויות. אז ועכשיו אני רוצה לעבור, אני רוצה להשמיע בעצם קטע גם שנשמע קטע גם מהאופרה המקורית, את האופרה של וייל, של נשמע קטע אחד. הקטע שנשמע זה הקטע שבו בעצם כבר הילד יוצא למסע וחולה, ו בעצם מחליטים, זאת אומרת, הנוהג הגדול זה להשאיר אותו, ואז בעצם המורה שואל אותו אם הוא מסכים שישאירו אותו, ואומר לו שהנוהג שהוא יענה כן, והילד עונה כן, ואז בעצם, ואז הילד מבקש אבל שהוא לא רוצה למות לבד, שישליך אותו, שישליחו אותו מהצוק ומשליחים אותו. אז נשמע את הקטע בעצם שמתחיל בשיחה שבין המורה לילד. Yeah.
טוב, אין לי הרבה, המוזיקה פשוט ממש מאוד, מאוד מאוד חזקה, ו... ברכט קצת בלחץ של התגובה של הקהל, הוא החליט להוסיף בעצם את, את האומר לא, שזה כמעט, שבעצם זה אותו, זה אותו, זה אותו סיפור בדיוק, זה אותו מחזה בדיוק, עד לרגע שהילד נשאל, והפעם הוא לא מסכים. הוא לא מסכים שישאירו אותו, הוא לא מסכים שישליחו אותו, עם הבדלים קטנים. ואז בעצם ברכט אמר שהקהל יוכל להחליט מה, איזה סיום הוא בוחר. אפשר להתווכח אם, תראה, אם צריך את החזרה הזאת, האם בעצם הדיאלקטיקה הזאת לא נמצאת כבר באומר כן, אבל מצד שני אני חושב שלפחות בשבילי, וזה זה, זה, בתור מי שמתעסק הרבה בתור מי שקשור למוזיקה ואני יודע גם בשביל, זאת אומרת, אז החזרה לסיפור הייתה, זה היה בעצם לחזור על אותו, על אותו טקסט, או כמעט אותו, או על אותו טקסט בדיוק, זה דווקא היה משהו, זה אתגר מעניין, זאת אומרת, זה מזמין משחק מעניין של, של חזרות, של זיכרון, של הבדלים, של דקויות. אז אני למשל, כשסיפרתי את הסיפור בפעם השנייה, אז בעצם בחרתי בעצם לספר דרך זה שאני רק משתמש בסאונד אפקטים בלי הטקסט. אני אשמיע רק את הקטע שבו בעצם המחזה בעצם האופן סיום החלק הראשון והתחלה שוב של המחזה האומר לא. מה שחשוב ללמוד מעל הכל הוא להסכים.
אז בעצם כשבעצם בוא נאמר שמי ששומע את זה לפחות ככה בלי שנתתי את ההסבר, אז נוצר איזה מין בלבול כזה, לא, כי באמת לא ברור אם אתה, אם הסיפור ממשיך או שהוא חוזר על עצמו, או שבעצם אולי זה בכלל התודעה של הילד, כמו בן אדם השניות האחרונות של התודעה של הילד, זאת אומרת נוצר איזה מין בלבול מכוון ש, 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 של החזרה הזאת, של, ה, של, ה, של הסאונד אפקטים. אז אולי נוצר, הדבר האחרון שאני רוצה להגיד באמת, לדבר על העניין של החזרות באמת, על העניין של החזרה בעצם, השימוש בכל מיני חזרות מכניות, זה חלק מהשפה של המחזה. החזרה על מילים, חזרה על, יש הרבה שימוש בסוג של חזרות מדויקות, שזה חלק מהשפה של המחזה הלימודי. וזה מעניין, כי זה מתקשר גם לעניין האומנותי וגם לעניין החינוכי. כי מצד אחד כמובן שאנחנו זקוקים לחזרות, גם חזרות זה חיוני גם לכל מבע אומנותי, וגם כמובן ללימוד, להפנמה של משהו. ומצד שני, כשיש חזרה שהיא חזרה מכנית, זאת אומרת חזרה מדויקת, אז הרבה פעמים החזרה המדויקת היא מרוקנת את החוויה הרגשית המיידית של ההתרחשות, ואפילו כל אנושי או צליל שחוזרים עליו בצורה מדויקת, אז זה מרוקן אותו מהחוויה המיידית שלו. זאת אומרת, קול או ג'סטה שחוזרים עליה, זה הופך להיות סוג של מטה-טקסט, סוג של ציטוט. זאת אומרת, זה הופך להיות כמו מציאות מסדר שני, זיכרון, הד. זאת אומרת שהאירוע שחוזרים עליו הוא כאילו נתלש מהזמן הלינארי, והוא הופך ל... הוא בעצם הזמן עצמו הופך להיות... סוג של תמונה דיאלקטית, של דיאלקטיקה בין התקדמות וקיפאון. זה קצת כמו איך שנניח קארל מרקס תופס את ההיסטוריה, שמצד אחד היא חזרה נצחית, ומצד שני יש איזושהי התקדמות. אז אם אני מדבר על קצת, אם אני ככה אחזור לתערוכה שפה, אז יש משהו בכלל שככה כשאני ראיתי את התערוכה, ויש משהו בחוויה של בית ספר, שגם החוויה הזאת של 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 בית ספר היא גם סוג של גם החוויה כאילו של בית ספר, זה כמו עולם כזה שנתלש מהזמן שלו, שכל הזמן חוזר על עצמו. זאת אומרת, אתה רואה את הכיתות ואת הלוח ואת כל הייצוגים, וזה כזה, זה ממש מרגיש כמו, גם כמו סוג של חזרה נצחית כזאת, ולי זה כזה מעורר איזושהי תהייה כזאת לגבי, בכלל, לגבי המנגנון הזה של חינוך, שמצד אחד, האם באמת המנגנון הזה של החינוך, האם הוא חוזר ומאשש את מה שקיים, או שהוא באמת מקדם איזושהי התפתחות ושינוי. ונראה לי, במידה רבה, נראה לי שהתשובה לזה היא דיאלקטית. זאת אומרת, שני הדברים האלה נכונים. אז זהו, תודה. תודה לג'וזף ולעבודה הנפלאה שלו. אני רוצה רק להזכיר שנמצא כאן גם ערן שלוב, שעשה גם עוד ורסיה אחת לטקסט של ברכט. זה הוצג באירועי האמנות של תל אביב, והפרשנות של ערן היא פרשנות יותר של משחק מחשב, או של בסגנון יותר של עכשווי, שצריכים, שהשתי האופציות האלה מוצאות ואנשים צריכים להצביע ולעשות לייק לזאת ולזאת.
כלומר, עוד ורסיה אחת למחזה הזה ולטקסט הבסיסי הזה של ברכט, שהוא מכיל בתוכו כל כך הרבה שכל הזמן אנשים נדרשים אליו ומפרשים אותו. אבל לגבי העבודה של ג'וזף פה היא מאוד חשובה, ואני מודה לג'וזף גם על הדברים שלו. ושימון, בבקשה. ברכט והחינוך התיאטרוני לאי הסכמה, אבל אולי באמת הערה קודם לקטעים הבודדים מהעבודה של ג'וזף כתסקית. רבותיי, זה מסוג הדברים הנדירים, אני עשיתי הרבה מאוד תסקיתים בכל ישראל עד שסגרו את המחלקה מתישהו בשנות ה-90 וויתרו, אז זה היה משול כאילו לסגור את כל המוזיקה. אף אחד מכם לא מאזין לכל המוזיקה. טוב, לא חשוב. הסתבר שלתסקית, בעיקר כשמדובר על ברכט, אבל גם בלי ברכט, יש ערך רב מאוד, לא רק כל אדוניו, כמו שאתה אמרת, ג'וזף, של הממלכתיות המונופונית הישראלית משנות ה-40, למעשה התסקיתים הראשונים שודרו כבר בשנות ה-30, אבל מאוסף התסקיתים ששודרו בכל ישראל, זה סדר גודל של כ-2,000 תסקיתים, הייתה להם הזנה עצומה. זה היה מין תיאטרון כזה של חלל הגולגולת. למה? משום מאחר שהתסקית הוא מדיום עני מבחינת אמצעי הבעה שלו, היות שהוא פונה לאוזן בלבד, אנחנו מוזמנים להשלים את כל הדימויים החושיים האחרים, בעיקר כמובן את הראייה, ואם אומרים לנו יער, אז אנחנו יכולים להחליט לבד, אם זה ג'ונגל באמזונס, או חורש בירושלים, או יערות לבנה ברוסיה, או עצי סקוויה בצפון מערב ארצות הברית. אחת הדוגמאות היפות דווקא שאתה הבאת, זה הקטע של האפקטים בלבד, שאם תסקית הוא מדיום כיום למתי מעט, אם עושים מין תסקית בפעלולים בלבד, שזה המין תמצית של כל העניין, זה באמת דורש השלמה מצד המאזינים, שמקלואן, נביא המדיה, היה קורא לה מעורבות גדולה יותר, משום שאנחנו, זה מדיום חם, אנחנו צריכים לעבוד בשבילו, ולכן גם מחויבות גדולה יותר, וכאן אנחנו נכנסים לשאלה של החינוך, איך זה מסתדר ביחד, למה זה קשור. אם בתסקית יש שתיקות, דיבור, מוזיקה, פעלולים, וכל אלה מתביימים להם על פי מה שאנחנו רואים לנכון, כאנשים אינדיבידואלים, בחלל הגולגולת הפרטי שלנו, אז נדמה לי שמה שאתה עשית זה הוספת לזה עוד איזה סימן של קצת הד, קצת אגדה, קצת איזה משהו שיתלוש את זה מהדידקטיות הברכטיאנית, שאגב גם היא אירונית בהרבה מקומות. אני מניח שנראה את זה גם בעבודה של, גם בעבודה שלך, אני חושב שזה היה, וכמובן גם בעבודה של רותי. מעניין לראות איך יצירה כזאת מתגלגלת כרגע לפחות בארבעה מדיומים, מדיה שאנחנו פחות או יותר נגישים לה כרגע. המחזה זה הספר, אפשר לקרוא, תרגום יפה של שבתאי, האופרה עם וייל, שכמובן דוחפת את זה הרבה יותר לכיוון הרגשי. הטקסט שם מאבד יחסית, מאבד ממשמעותו, ואת ההשלמה, או את ה... אולי אפשר להגיד הקומפנסציה הרגשית שנמנעת מאיתנו באמירה של ברכט עצמו, אלא אם אתם קוראים בין השורות, מספק קורט וייל עם קטעים יפהפיים, ואתה עושה את זה בצורה אחרת לחלוטין. זה כאילו אמרת וייל, אני עושה ההפך. אני לא יודע אם זה מה שעשית, אבל ככה זה נשמע. בתסקית עצמו, אם בגרמנית ואם בעברית, אנחנו מוזמנים באמת לשאול את השאלה שהיא על הגבול הדק בין האתי לבין האסתטי, וגם לכן זה כל כך חשוב שזה מסתדר עם חינוך, שפה שואלים את השאלות, את אמרת את זה בהתחלה, והתיאטרון ששוב לוקח את זה למקום אחר לגמרי, זה חבורה של אנשים שמרצונם הטוב, אלא אם כן זה תלמידי בית ספר, ואז מביאים אותם באלימות לראות הצגה,
באים לראות הצגה, ואז הם שואלים את עצמם, אוקיי, מה מראים לנו כאן? ואולי החוויה הישירה הזאת, הבלתי אמצעית של תיאטרון, היא ביחד עם התסכית, לא יודע אם זה עם האופרה, אבל אחד המקומות שאנשים עוד יכולים להיפגש ולדבר ולדון ברצינות, לא שעושים את זה ברוב המקרים, ותכף אני אראה לכם גם את ההוכחה לעניין הזה, אבל שתיאטרון עדיין עומד במובן מסוים תחת איזה צו שאיננו רק אסתטי, אלא הוא גם אמירתי, ואולי בדיעבד גם אתי. הוא שואל את השאלות האלה, גם אם אתם הולכים בעיקר לבית לסין, ואני לא רוצה להשמיץ. הנה ההוכחה הראשונה, אבל לפני זה הייתי רוצה לשאול, איך ברכט היה שורד באח הגדול? אני חושב שהוא היה מסתדר שם די טוב, כי הוא היה איש ערמומי מאוד, והתיאוריה שלו לא תמיד הלמה את הפרקטיקה שלו. כלומר, בתיאוריה הוא המליץ על כל מיני דברים של תיאטרון אפי ולהשתמש בראש במקום ברגש, והיה אחד המודרניסטים החשובים, צריך להוסיף, שנמאס עליו גם התיאטרון הריאליסטי מצד אחד וגם התיאטרון השמלצי רגשני, והוא ביקש לשאול שאלות, אמר, תפסיקו לערבב לי את הרגשות כל הזמן. ומצד שני, ההישגים הגדולים שלו, לפחות כפי שהם מסתברים בתולדות ברכט בארץ, הוא אחד המחזאים הזרים, המוצגים ביותר בארץ, זה שאפשר לקחת את הטקסטים שלו ולביים אותם כמו ללטף חתול נגד הפרווה. ואני אתן לכם דוגמה. את אמא קוראז' וילדיה הציגו לפני 15 אולי 20 שנה כבר בתיאטרון דול בשכונת התקווה, ואז הייתה שאלה למה, וזה היה בדיוק בתאריך או סמוך מאוד לתאריך שאמא ערבייה בכפר בטא שיקלה את שני בניה ביום אחד כתוצאה מפעולות איבה בינינו והפלסטינאים. לא היה שום קשר בין העמדה המוסרית של ברכט כפי שהיא מובעת נגד אמא קוראז' לבין האהדה העצומה שהייתה לאמא קוראז' למרות כל הרציות או אי הרציות של ברכט. וכדאי לזכור את הדברים האלה. בעלי השתיקה שלו, כלומר מחזות הלימודיים, הוא כאילו הולך בלי השמלץ שנקלע לעתים קרובות גם למחזותיו שלו, אבל בתיאטרון דול עלתה השאלה, אוקיי, אז לטובת מי זה? למה אין שם איזו החלטה? למה המחזה או מוטב האמירה של המחזה, משום שאפשר לקחת ברכט ולביים אותו הפוך ממה שהוא התכוון? וזה בעצם תולדות ברכט בארץ ב-30 השנה האחרונות. זה לא שלוקחים את ברכט, למה? כי זה מין כסתח לאמירה שמאלנית בסימן שאלה ענק. כשהבימוי מעיד בדיוק על ההפך, אם אתם עוקבים אחרי הבימוי ולא אחרי הטקסט הנאמר. ולכן תשאלו גם איך ולא רק מה. לגבי המה, לקראת ההופעה פה היום, אני בדקתי את עיתון הארץ ומצאתי שם, תנחשו כמה הצגות מסתובבות השבוע בארץ, בעיקר בתל אביב, אבל בארץ בכלל. מישהו רוצה לאמר? כמה? 80, לא רע, קרוב. מי עוד? כמה? 80 יותר קרוב, פרס ראשון, 90. וניסיתי לשאול את עצמי, כמי שוודאי לא ראה את כולן, אבל פחות או יותר ראה חלק מזה, וחלק אני יודע על מה מדובר, וחלק אני בטח טועה. ניסיתי לבדוק עם עצמי כמה מהמחזות, או מוטב, כפי שראינו רק הרגע, כמה מהביומים הפוטנציאליים נענים לאוסף הצרות שיש לנו בארץ הזאת, שלא צריך אפילו לעשות את הרשימה. אנחנו מוקפים בעיות קשות מאוד, ומסתבר שהתיאטרון לא רק שאיננו מגיב, אלא משתף פעולה. משתף פעולה במובן הזה שהוא אומר, נכון, יש בעיות, אנחנו נדבר על זה.
אבל איך נדבר על זה? זה יהיה נחמד, זה יהיה מתלקק, זה יהיה מתקתק, זה יהיה חביב, אף אחד לא יתנגד, זה יהיה בסדר, כולם יגידו כן, אין אי הסכמה, יש הסכמה, כמו שברכט אומר בצורה בוטה מאוד במחזה הזה. בגלל אופיו הציבורי, יותר מציור או מוזיקה והרבה יותר מפרוזה או משירה, התיאטרון כמובן תלוי במבקרים שלו, ונחוצה לו הסכמה או מוטב הסכמיות, כלומר קונצנזוס, בעיקר התיאטרון הישראלי, שהסכמה לו ואיתו היא צורך כלכלי, כמו אוויר לנשימה ואווירה של תרבות. ואם אתם עוברים עוד פעם, תעברו על הסקירה הזאת ותראו שתיאטרון שמצטיין בהסכמותיו עם המציאות המקומית לא פחות מבית לסין, שהסכים לפנות לו את ביתו בפינת דיזנגוף רישמן, וגם העבר הסוציו-פוליטי לפני כ-50 שנה, שואשם באפליה הדתית, זוכה למרוק קטרתי, סתם בתור דוגמה, הצגה שהצליחה מאוד סלח שבתי. אז אני זוכר שדיברתי על זה בבית שמש, וזה תיאטרון קהילתי, אמרתי, חבר'ה, עושים מכם צחוק. אז אני, מה אתה רוצה? ככה זה... הנה, סוף סוף מעלים את המזרחים על הבמה. וסתמתי את הפה עד הרגע. קדימה, שעכשיו אנחנו מתחרים קשים למצביעים שלה בקלפי, מרחק 100 מטר מכאן, ואני מניח שרוב האנשים כאן מצביעי קדימה. מפלגה שכמות המואשמים בה באי ניקיון כפיים הייתה מביכה אפילו את מקי סכיני. אז השאלה היא, אם בפרינג' הישראלי הדברים שונים, ברוח ברכט כמובן. וכמובן, כן, קצת שונה, בפרינג' יש הרבה פחות תקציב, לכן ההצגות צנועות יותר, לעתים נועזות יותר, משום שבין היתר אמירה חברתית או פוליטית, באותה בפי שחקנים ידועים פחות על במות קטנות עם קהלים קטנים, היא עדיין זולה יותר מאמירה פוליטית חברתית מתונה מעל במה גדולה. ועוד שאלה, אם באמת רובו, לא כולו, אני נזהר מאוד, באמת לא כולו, אבל רוב התיאטרון הישראלי, רובו, הוא אסקפיסטי, מתקתק, חלקק, קונצנזואלי ומסכימני, אז התשובה היא לא, יש המון, המון יחסית הצגות שמנסות לאתגר אסתטית ואמירתית, ואני חושב ששני המרכיבים האלה הם הכרחיים. הצגות שאומרות לא, ועושות זאת בדרכים שונות ומגוונות, מנסות לנווט, לפעמים בעדינות ולפעמים לא כל כך בעדינות, בין הבוטות הפוליטית הפשטנית הצפויה של חלק מהצגות הפרינג' לבין הסתמיות הכאילו מקצועית של התיאטרונים הרפרטואריים. אחת השאלות המעניינות בהקשר הזה היא כיצד בהינתן נימת האנדרסטייטמנט של דור הישראלים בני 20 עד 40 מחד גיסה והאלימות הגוברת מאידך גיסה במציאות עצמה, איך ניתן להביא לקהל שלא יתמתם עדיין מסרים שהם גם עדינים וגם ברורים דרך הבמה? ברוח הדברים שאת הצעת קודם, ובהחלט ברוח ברכט, אני מושפע במישרין, זה מין דמויות של מיצק, לא בג' אלא בקוף דיאלוגי לקהל ושחקנים, בתנאי, זה יהיה דיאלוג רק אם הקהל יענה. התפאורה היא במה ריקה כלשהי, למשל פה במוזיאון, היא לא ריקה, אבל נגיד, האור עולה באולם מעט על הבמה, והתלבושות לא חשוב, הקהל יקבל את הדפים, השחקנים לא יגיבו במילים, והנה כמה שורות מתוך, שאלות, סדרה של שאלות. מה המוצא הלאומי שלך? הדתי, העדתי. האם המוצא העדתי, דתי, לאומי, מגדרי שלך, שלך, השפיע על התפקידים שקיבלת בתיאטרון? האם היית מסרב לקבל תפקיד ראשי כלשהו במסיבות פוליטיות? האם נדרשת או רצית לשחק תפקיד בעל משמעות אידיאולוגית ההולם או מנוגד לעמדותיך, ומה היית עושה במקרה הזה? האם שיחקת אי פעם בהצגה בעלת מסר פוליטי מפורש וברור? מה הייתה תגובת הקהל? איך הגבת על תגובת הקהל? התנצלת, הסברת, התעלמת, נתת תשובה דיפלומטית? האם לדעתך יש הבדל בין רשעות כללית לבין נבזות הכרוכה ב... דיכוי מיני, פוליטי, צבאי, משפטי, כלכלי, רגשי, חינוכי, דתי, רוחני, אחר, כלשהו, אולי דיכוי תיאטרוני.
כמו למשל עבודה עם במאי מדכא, כי אני צריך פרנסה. אם אני לא עבוד עם הבמאי הזה, אז עם מי אני עבוד? אין אחרים, לא לוקחים אותי. או בגלל תחושת הסיפוק המקצועי שלך, הצורך במגע כלשהו עם קהל, עם עצמך, בלי קשר לתוכן של מה שנאמר על הבמה. אילו היית שחקנית המאמינה במדינה פלסטינית עצמאית, גם זה מצטער, זה מיושן לגמרי, פועל למענה, היית מוכן לשחק בפני קהל משכיל, רגיש, סובלני, יחסית, דתי, נבון, בהתנחלות בשטחים. באריאל למשל, זה לא מופשט לגמרי. אילו היית שחקן יהודי המאמין בארץ ישראל השלמה, האם הייתם מסוגלים, רוצים, מוכנים, לשחק בפני קהל שמאלני, משכיל, רגיש, סובלני, שמעוניין בהחזרת השטחים? לאחרונה, הבוקר התקשר אליי עיתונאי ממעריב, ורצה לדעת מה דעתי על שר סקלי, שמשחק, והוא באמת השמאלן באח הגדול. אתם קהל של האח הגדול? אתם הבנתם את השאלה? מי לא הבין את השאלה? נכון. או, הנה, לפחות קיבלנו תשובה. נכון מאוד. ואולי עוד קצת פרובוקציה, יש לי הרגשה שזה לא מספיק. אני תכף אענה לך בשאלה על שאלה כמו יהודי טוב. היית מוכנה לשחק באולם תיאטרון שממוקם קומה אחת מעל חדר מעצר משטרתי, או מעל חקירות של השבק, שהם בסך הכל לטובתנו, הם לא לרעתנו? טוב, גם אם לא היו נשמעות צעקות לפני המהלך התקין והנורמלי של ההצגה. שתי מילים על אומר כן ואומר לא של רותי לקראת ההופעה, שעשתה מהמחזה הידוע של ברכט ציפור, תיאטרון סיפור, בעודה משרבבת בעדינות כמה, זה הכנה להצגה, מה שנקרא, הכנה לצפייה קוראים לזה. אני ראיתי את זה ומאוד אהבתי. כמה סממני תרבות עדיני, ישראלים, עדינים דרך שפת הגוף. הנה דוגמה איך בימוי הולך למקומות אחרים ולא ממתן את המסר, אלא משלב אותו בכאן ובעכשיו. נעימת הדיבור, עוד כמה סימנים, מה שנקרא, מה זה ישראלים, ודרך אלה, גם דרך אלה, מוזמן הקהל לשאול כל מיני שאלות מציקות על כמה משפטי המפתח של ההצגה, כמו, אני מצטט, במצב כמו שלנו, צריך לשוב בחזרה, ואשר לנוהג העתיק, אינני מוצא בו שום תבונה. אני זקוק לנוהג גדול חדש שאותו עלינו להנהיג מיד, והוא לחשוב מחדש בכל מצב מחדש. או זה שאומר א' אינו חייב גם לומר ב', הוא יכול גם לתפוס שא' היה פשוט מוטעה. אצל רותי האסתטיקה ובתיאטרון פוליטי שברכט הוא פחות או יותר אביב מולידו, אלא אם כן אתם טוענים שכל תיאטרון ביותו במגע עם ציבור, ותודה על ההשתתפות, עכשיו לא באירוניה אני אומר, אלא אם כן אנחנו אומרים שכל תיאטרון ביותו מדיום ציבורי ופתוח, ובתקופה שזרקו עגבניות לפחות היה קשר חי, לפעמים גם אדמדם ואיכסה, אבל לפחות קרה משהו, אצל שייקספיר דיברו, אכלו, עשו כל מיני דברים, וכשזה היה טוב אז באמת כולם שמו לב, וכשהעלילה ככה התנהלה אז הם קשקשו וריחלו. תלכו היום לתיאטרון גדול, זה דממת מוות. מה, למה? מה קורה? אולי זה תפקידו האמיתי של התיאטרון, הישראלים למשל, שיחבר בין הצד האתי לבין הצד האסתטי, גם המה וגם האיך. אין פעולה בימתית, גם את זה למדנו או אמורים היינו ללמוד מברכט, ללא מודעות, ואין כמעט מודעות לטקסט ללא פעולה, עשייה, פעולה. שימו לב לחזיתיות המוצהרת, אצל רותי עוד מעט בהתחלה, לשפת התנועה המורכבת של חלל הבמה, בהמשך, להזדהות המנוכרת או עם או בלי מרכאות לכל אורכם של שני חלקי היצירה. זה בהנחה שאת עושה את הכל? לא, רק חלקים. ולדיוק המופתי ממש בהפנמה של הטקסט הברכטיאני, ברכט הבין שתיאטרון לא באמת יכול לשנות את המציאות, למרות שבכתביו התיאורטיים ביקש לעשות בדיוק את זה, אבל כמה מכות, או מוטב לומר חבטות קלות על התודעה, הן יותר ממה
רוב התושבים פה מוכנים לסבול. על ברכט אני אומר, הבעיה היא מזמן כבר לא מה. זה מין כסתח תרבותי, פסאודו-שמאלני, פסאודו-ליברלי, להגיד, אנחנו עושים את ברכט. זה לא, לא מה אתה עושה, אלא איך היום, אחרי שהוא כבר 60 שנה מת וקבור, איך עושים את זה? זאת השאלה. ועכשיו צריך אולי לקשור את זה קצת עם השאלה המאוד מגרה והמאוד יפה של מה שקורה כאן במוזיאון הזה, זה מה הקשר בין חינוך לתיאטרון, למה זה עוד היה שם? חינוך ותיאטרון במקרה הזה, או אומנות ויזואלית. רבותיי, אם זה חינוכי באמת, לא צריך להצהיר על זה, זה לא צריך להיות דידקטי. אם זה דידקטי, כמו אצל ברכט, זה דידקטיקה בחזקה. זה כמעט מצחיק כמה שזה דידקטי, ולכן אל תתייחסו לזה, זה לא הדבר החשוב. אלא השאלה שהוא שואל, להעלות את זה ברמה ולשאול, רגע, זה חשוב, זה מעניין, אולי זה גם נכון מה שהוא אומר. אולי זאת השאלה שצריך לשאול. אם זה נעשה גם עם הרבה יופי ומהרבה עדנה, ובלי להכיל את הקהל בכפיות ולדחוף לו בפטישים על הראש כל מיני דברים, אז זה ברכט בשיאו, וכמו שזה צריך להיות. תודה רבה. לכבוד ולעונג מיוחדים לי ולנו, לקבוצת השחקנים, לבוא לסיטואציה הזאת שהיא מרתקת גם מהבחינה של התערוכה המשגעת שאני מתחילה לראות מסביב. אני גם נורא נורא שמחה, שימון, אחרי דבריך, בתור תלמידה שלך, להתחבר ככה מכל הכיוונים, לנסות להתחבר גם מהבחינה של הקשר בין תיאטרון ללימוד, לפוליטיקה. אז הייתי רוצה להקדים כמה, אנחנו לא באנו להציג הצגה, אלא בעצם לחלוק איתכם קטעים קצרים מתוך ההצגה המלאה של האומר כן, האומר לא, אבל חשבתי לשתף אתכם בכמה מחשבות בין הדברים. קודם כל, המחזה מעניין נורא, באמת מעניין, ג'וזף, וראיתי את מיכל. זאת אומרת, באותה תקופה עצמה, זאת אומרת, ברגע שהמחזה הזה תורגם לעברית על ידי אהרון שבתאי, איזה 4 או 5 הפקות, אני יודעת איך לקרוא לזה, פרויקטים שונים נעשו. נעשתה אופרה, ג'וזף עשה את העבודה שלו, אנחנו עשינו, מיכל עשתה, ועכשיו אני מבינה שעוד מישהו, זאת אומרת, כמו אש. כנראה הטקסט הזה מדבר על כל כך הרבה אנשים ומגרה כל כך הרבה אנשים. אבל, אז כמובן שכשקראתי את הטקסט, וגם האמת שקראתי את המקור, מתורגם כמובן לאנגלית, אבל קראתי את מחזה הנוע, טניקו, שזה ילד העמק. זה עשה המון חשק לגעת בטקסט הזה, אבל גם, אבל הרבה פעמוני אזהרה צלצלו לי בראש. קודם כל שמעתי את המוזיקה באמת הנהדרת של קורט וייל, אבל גם ישר היה לי ברור שאני לא אשתמש בה, כי היא שולחת אותנו למקום מאוד מסוים. וגם הטקסט עצמו, כמה שהוא חזק וכמה שהוא מדבר והכל, חשבתי שצריך לערבב בו עוד דברים כדי לעשות אותו באמת שלנו, כי הסכנה שהדבר הזה יישאר כמו איזה משהו שברכט כתב מתישהו על משהו שקרה מתישהו באיזה ארץ רחוקה, היא כל הזמן נמצאת, ואז אין לזה שום ערך. וכדי לשייך את זה לנו, לעצמנו, גם כמי שחיים כאן ועכשיו, וגם לסוג התיאטרון שלנו, קודם כל, באמת ערבבנו בטקסט של המחזה סיפור. והסיפור, לא בכדי, הסיפור הזה זה הסיפור הראשון שעלה לי בראש שקראתי את, את המחזה, זה פרח לב הזהב. שאותו סיפור ילד שאימא שלו חולה והולך להביא לה תרופה. אבל אני מסתכלת על הסיפור הזה ואני מנסה לדבר את המחשבה הזאת דרך ההצגה באופן מאוד ביקורתי. כי מה זה איך אני אדבר על זה בקיצור, טלי? נשאר לנו כל כך מעט זמן, מה אני אעשה? טוב, נורא בקיצור, עוד חברה שלנו ככה מהחוג לתיאטרון זאת, לא מהחוג לתיאטרון, הפקולטה לאומנויות, זאת חנה נווה, שכתבה את המאמר הנפלא, המשפחה כמוסד דכאני.
איך המשפחה מבנה אצלנו כל מיני מחויבויות שהם לאו דווקא הדברים שמתאימים לנו באמת. איך עושים מאיתנו מה שאנחנו לא, או מנסים לעשות מאיתנו לפי מה שאנחנו לא באמת. מה זה הפרח לב הזהב הזה? מה זה הסיפור הזה על ילד שמחנכים אותו מגיל אפס להקריב את עצמו כדי להציל את אמא שלו? ואיך מתגלגל סיפור ההקרבה הזה אחר כך לילד שנעשה תלמיד בבית ספר, ואחר כך חייל בצבא, ואחר כך אזרח במדינה. בעצם על זה ההצגה שלנו. אז רק עם תשומת הלב הזאת, נעשה קטע ואחר כך אולי אני אגיד עוד מילה. את המוזיקה, אחרי שוויתרנו בצער על קורט וייל, אנחנו הזמנו את המלחין הנפלא, רונן שפירא, לכתוב מוזיקה מקורית להצגה, ואומנם אין כאן פסנתר לצערנו, רב מאוד, אבל יש תחליף עגום, אבל בכל זאת רונן שפירא זה רונן שפירא, אז בבקשה. מה? שחשוב ללמוד מעל הכל הוא להסכים. כן, כן. כן, רבים אומרים כן, ובכל זאת אין הסכמה? רבים אותם נשאלים. ורבים מסכימים לדברים מוטעים. לכן. מה שחשוב ללמוד מעל הכל הוא להסכים. רבים אומרים כן. רבים אומרים כן. בכל זאת אין הסכמה. רבים אינם נשאלים. כן. כן. ורבים מסכימים לדברים מוטעים. אני המורה. כן. דנה כמה יש לי בית ספר בעיר אבא בא בננה בא ויש לי תלמיד שאביו מת אבא בא בננה נותרה לו רק אמו שדואגת לו אבא בא בננה בא כעת אלך עליהם אבא בא בננה בא ואפרד מהם לשלום כי בקרוב אצא למסע להרים מחלה נוראה מחלה נוראה מתפשטת אצלנו ובעיר ובעיר בא שמעבר להרים בא סבא קנה חסה דלת ידית מפתן מי זה? מי זה? האם אוכל להיכנס? המורה כאן, המורה בא לבקר אותנו. מדוע זמן רב כל כך לא באת לבית הספר בעיר? לא יכולתי לבוא משום שאימי חלתה. לא ידעתי שגם אמך חולה. בבקשה, אמור לה מיד שאני כאן. אמא, המורה כאן. הזמן אותו לבוא. בבקשה, ייכנס. תקרא, תריס, תיק, גברת, טלטל, תרד, תמונה. בנך אומר שגם את נדבקת במחלה. האם כעת את מרגישה יותר טוב? לצערי, איני מרגישה יותר טוב. עד כה אין יודעים תרופה למחלה הזאת. עלינו למצוא משהו. לכן באתי להגיד לכם שלום. שלום, שבת שלום, שבת שלום ומבורך. מחר אצא למסע להרים. כי שם, על ראש הגבוה שבהרים, פורח לו פרח פלאים. פרח לב הזהב. כדי להשיג תרופה והדרכה. אדום הפרח. וליבו לב זהב, וניחוח הפרח, ניחוח כה טוב. ירפא כל מחלה ומכאוב. בעיר שמעבר להרים גרים כמה רופאים גדולים.
משלחת הצלה להרים. צא, צא, צא. כן. יצא, רצה, עצה, כן. מצא, צב, צרצר. באמת שמעתי שרופאים גדולים חיים שם, אבל... אבל, אמרו זקני הכפר... אבל גם שמעתי ש... הדרך אל פרח לב הזהב... הדרך לשם. ארוכה ומסוכנת. מפותלת. צא, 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 צנחן, צהל. האם... תיקח את בני איתך? אין זה מסע שאליו לוקחים ילד. טוב. אני מקווה שתשוב בשלום. כעת אני צריך ללכת, שלום לכם. שלום, שלום. אך, נתן הקטן לא נרתע. אלך אל מעבר לאופק, אמר, אטפס על הגבוה שבהרים, אעפיל אל התלול שבסלעים. אני צריך לומר דבר מה. מה אתה רוצה לומר? אמצא את הפרח ואביא אותו חיש אל אימי. אני רוצה ללכת איתך להרים. כפי שכבר אמרתי לאבך, זהו מסע קשה ומסוכן, לא נראה שתוכל להצטרף, ומלבד זאת איך אתה יכול לעזוב את אבך. בשעה שתיכולה, הישאר כאן. זה לגמרי בלתי אפשרי, זה לגמרי בלתי אפשרי. שתבוא איתנו. אני אלך ואחפש את הפרח, אמר נתן הקטן. לא הראתה מסתכנות ומקשיים, לא מהרים ולא מסלעים. דווקא משום שאימי חולה, עליי ללכת איתכם, כדי שאשיג למענה תרופה והדרכה. אצל הרופאים הגדולים בעיר שמעבר להרים. הם נוכחו ששום טענה לא תוכל להרשים אותו, ואז המורה והאם אמרו בקול אחד, רבים מסכימים לדברים מוטעים, אבל הוא אינו מסכים למחלה, אלא סבור שאת המחלה יש לרפא. ואולם האם אמרה, ואולם האם אמרה, לא נשאר לי עוד כוח, לא נשאר לי עוד כוח. אם זה באמת מה שנדרש, אם זה באמת מה שנדרש, לך עם האדון המורה, לך עם האדון המורה. אבל חזור מהר. אבל חזור מהר. כן, אני אעזור אותך כאן רגע, כדי רק תדעי עם חתיכה אחת מהחלק הראשון של יוסף חתיך של אמר כן, שכפי שראיתם, הכל אנחנו, לאמר כן במיוחד, אנחנו עושים שטוח לגמרי, אז אומנם זה לא תסכית, אבל זה באמת לשטח את ה... לא יודעת ממש עומק, אלא כמו מסכת, לדבר את הדברים, כשהחומרים של הלימוד, הלוח, הג'סטות, היה לנו, איזה יופי, ראיתי כאן שיש כאן פסלים שנותנים ביטוי לג'סטות האלה, שזאת השפה של ברכט, איך הוא מרכז דמות באמצעות ג'סטה אחת, שמאפיינת את התפקיד, אותה מבחינת התפקיד שלה, אז... וכמובן הטקסטים האלה של בית ספר שילכו ויתרבו כשנגיע לאומר לא. אז אני רק רוצה, אני עכשיו אעביר את עצמי לתקן של מנחה כדי להעביר אתכם פשוט, הם יוצאים למסע, והייתי נורא רוצה לראות קטע של, זאת אומרת לא נתחיל מההתחלה של המסע, אבל נלך איתו עד הסוף דווקא של המסע של האומר כן. בבקשה. טיפסנו למעלה מהר, טיפסנו למעלה מהר, שם הביתה הראשונה, שם נעבור חניה קצרה. אני צריך לומר כבר מה. מה אתה רוצה לומר? איני מרגיש טוב.
אסור שיגידו אלה שיוצאים לשליחות כזאת. אולי אתה עייף משום שאינך רגיל לטפס. עמוד כאן כמה רגעים ותנוח. זהו אבא בקומה, זאתי אמא חמודה. זהו אב קטן שמן, זאת אלמות אלמת החן. וזאת תינוקת קטנטנה, וזאת תלת משפחה. ומשפחה זה ילד, משפחה זה ילד, משפחה. כן, משפחה, משפחה, משפחה. כן, רונן. רונן. אנו רואים שהילד הזה התאהב ברוב שטיפס. איך אעבור את הנהר ולא אטבע? הנהר כה גדול ואיתן, ואני רק ילד קטן. מה קורה לו? האם אתה מודאג ממצבו? אני רואה שהוא חלה. אם כך, נסו לשאת אותו מעבר לצוק התלול. ננסה זאת. איננו יכולים לשאת אותו מעבר לצוק. ואיננו יכולים להישאר איתו כאן. בכל מחיר, אנו מוכרחים להמשיך. איש למה מחכה לתופה שעלינו להשיג. אנו אומרים זאת בחרדה, אבל אם אינו יכול לבוא איתנו, אנו חייבים להשאיר אותו כאן, בהרים. כן, ייתכן שאתם חייבים. איני יכול להתנגד לדעתכם. דעתכם, דעתכן, דעתם. אבל בעיניי, מן הראוי לשאול את זה שחלה. אם האחרים צריכים לשוב בחזרה למענו. ליבי מלא צער על היצור הזה. אלך אליו, ובעדינות אכין אותו לגורלו. גורלו, גורלי, גורלי. הבה נשאל אותו. הם ישאלו אותו אם הוא רוצה שנשוב, שהם ישובו חזרה למענו. אבל גם אם כבע יש עול שנוב חרזה, מעול שיובו חרזה, אלא שישאיר את העונה שמה הביחו. הקשב היטב. הקשב! מאחר שאתה חולה ואינך יכול להמשיך, אנו חייבים להשאירך מאחור. הקשב! אבל בעיניי מן הראוי לשאול את זה שחלה, אם האחרים צריכים לשוב בחזרה למענו. אותו נוהג המכתיב שהחולה יענה, אינכם צריכים לשוב בחזרה. אני מבין. האם אתה מבקש שנשוב בחזרה למענך? אינכם צריכים לשוב בחזרה. מכאן שאתה מסכים שנשאיר אותך מאחור. כן. כן? כן אני מה? כן אני מסכים. מה כן? כן אני מה? מה כן? כן? מה כן? כן אני מה? כן? כן? כן אני מסכים. כן? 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 אני מסכים להסחיב את חיי למען כיתה ד' ראשונה. כן אני מסכים! הוא ענה בהתאם להכרח. הוא אמר כן. המשיכו. המשיכו, המשיכו. סיפרה הם לשכנים את הנס אשר נתן הקטן חולל. הראו השכנים לנתן הקטן, נשאו אותו על כתפיהם ושרו לו שירי הלל. אני רוצה לומר דבר מה. אני מבקש מכם
שלא תשאירו אותי כאן, אלא תשליחו אותי אל העמק, משום שאני פוחד למות לבד. איננו יכולים. איננו יכולים. לעשות זאת. לעשות זאת. החלטתם להמשיך ולהשאיר אותו כאן. זה קל לקבוע את גורלו, אבל קשה לבצע את ההחלטה. האם מוכנים אתם? אתם? הם? להשליך אותו אל העמק? אני? כן. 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 הנח ראשך על זרוענו, אל תתאמץ מדי, אנו נושאים אותך בזהירות. לולו ראתה אם והנה בנה, כולו פצוע ופניו חיוורים. קחו את הכד שלי, מלאו אותו לתרופה והביאו אותו לאימי כאשר תחזרו. בכל מקום אשר נגעה בו בשפתיה ליפה את הפצעים. החברים לקחו את הכד, נאנחו על דרכי העולם העצובות ועל הדרכים המרים הנהוגים בו, והשליחו את הילד למטה, רגל אל רגל הם עמדו יחדיו, והשליחו את הילד למטה, רגל אל רגל הם עמדו יחדיו ליד סף התהום, והשליחו אותו בעיניים עצומות. בלי שישעיה אשם יותר מחברו, והשליחו אחריו רגבי אפר ואבנים שטוחות, רגבי אפר ואבנים שטוחות. חשוב ללמוד מעל הכל ולהסכים. רבים אומרים כן, ובכל זאת אין הסכמה. אין המשלים ורבים מסכימים לדברים מוטים. אני המורה, יש לי בית ספר בעיר ויש לי תלמיד. אני המורה, יופי, יש לי בית ספר בעיר. אני המורה, יש לי בית ספר בעיר. יש לי בית ספר בעיר. יש לי בית ספר בעיר. יופי. שפירה. אני המורה, יש לי בית ספר בעיר ויש לי עיניים בגיא. אוף! אני המורה, יש לי בית ספר בעיר ויש לי עיניים בגיא.
יופי. ויש לי תלמיד שאביו מת. נותרה לו רק אמו שדואגת לו. כעת אלך אליהם ואפרד מהם לשלום, כי בקרוב אצא למסע להרים. מחלה נוראה מתפשטת אצלנו. אוף! שהילד יהיה הדבר הכי שטוח בעולם ולא איזה בובה חמודה ומעוררת מחמירת לב כזאת. בכל אופן, אם קודם השאלה שלנו הייתה קשורה להתנגשות בין הסיפור הנהדר על פרח לב הזהב עם הסוף הטוב, ההתנגשות שלו עם הסוף השונה לגמרי שלה אומר כן, אז בעצם בסיפור הזה אני מתחברת ישירות לדברים שלך על, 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 על העולם שלנו, של האומנות ושל התיאטרון ועל הדיכוי שיש בו. ובעצם יש כאן כל הזמן, כמו שראיתם שהמורים חטפו את התפקידים אחד מהשני, השאלה של ההסכמה לתפקיד, כמו בחיים, כמו אם אתה מסכים להיות הילד הטוב שאומר כן, גם בהצגה, לאיזה תפקיד אתה מסכים, מתי אתה מסרב, אז השאלה של, של האי ההסכמה והיכולת להגיד לא, היא מתרחבת כאן לכל מיני רבדים, אבל נתחיל במסע להרים, בבקשה סעו להרים. Thank you.
דברים כאלה, אסור שיגידו אלה שיוצאים משליחות כזאת. עליך לחזור להתאמר בהכתבות, אולי אתה עייף משום שאינך רגיל את הפסח עוד כאן, כמה רגעים ותנוח. נראה, כשהילד חלק מרוב שטיפס. עלינו לשאול אותך את המורה. מורה, אנו שומעים שהילד הזה חלה מרוב שטיפס. מה קורה לו? לא, לא. האם את מודעת למצבו? הוא אינו מרגיש טוב. חוץ מזה, הכל בסדר עצמו. הוא הילד מרוב שטיפס. שמעתם, המורה אמר שהילד רק התעייף מרוב שטיפס. הנוהג, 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 הנוהג.
הנוהג הגדול, כן, הנוהג, זה נוהג גדול. ובעדינות אדווח לו על הנוהג הגדול. הקשב היטב. הקשב! אני מבין. רונן. התקדמת יפה. אתה מבין היטב את החומר הנלמד. אתה מכיר את הסיפורים. האם אתה מסכים להיות מושלם בתוך האבן? אני רוצה להגיד לרותי שצדקת, שהתערוכה הזאת לא הייתה יכולה להיסגר בלי ההצגה הזאת. זאת אומרת, זה כל כך מתאים
זה כל כך מדבר על, על מה שיש בהצגה, וזה עושה בדיוק את, את המיקס הזה של, של, ה, של החינוך, של בית הספר, של הצייטנות, של, ה, של ההצבעה, של התעודות, של כל הציטוטים האלה. זה פשוט, מבחינתי, זה, זה היה ממש מושלם, ואני שמחה שחיכינו לך, שחזרת מיפן וכו' וכו', ותודה לשחקנים הנפלאים שלך. ואולי כדאי כאן לסיים את זה עם איזשהו ציטוט שאני הוצאתי פה מחנה ארן דווקא, שהוא כל כך, כל כך מתקשר למסר של ההצגה וגם של התערוכה. היא בעצמה, חנה ארן כאן, מצטטת את לסינג, שאמר את שכתב את המחזה נתן החכם, והוא אמר, אינני רואה עצמי מחויב לפתור את הקשיים שאני יוצר. הוא מתכוון למסרים הכפולים או הסותרים בטקסטים שלו. הלוואי שרעיונותיי יהיו תמיד מנוגדים, אפילו סותרים זה את זה. ובלבד שיהיו אלה רעיונות שקוראים ימצאו בהם חומר שיעורר אותם לחשוב בעצמם ולעצמם. וכי חנה ארנדט מדברת על המחשבה כערך מוסרי. כלומר, אם אתה חושב, אתה שואל את עצמך שאלות, לכאן או לכאן, כן או לא, לעשות כך או לעשות כך, זה כבר הפעולה שמחוללת את ההכרעה, את ההחלטה. ואז היא אומרת, חנה ארנדט כאן, היא מצוטטת כאן בספר של עידית זרטל ומשה צוקרמן, תמיד חשבתי שצריך להתחיל לחשוב כאילו אף אחד לא חשב קודם, ואחר כך להתחיל ללמוד מכולם. וזה גם מה שהם אומרים בסוף, פתאום הם ממציאים נוהג חדש. כאילו שאף אחד לא חשב שאפשר להגיד לא בכלל, שיש איזה נוהג אחר מעבר לנוהג הגדול. והיא אומרת, היא שחשבה כל כך הרבה וכתבה כל כך הרבה דברים, היא אומרת, תמיד חשבתי שצריך לחשוב כאילו אף אחד לא חשב, זאת אומרת, ללמוד לחשוב מחדש, כל פעם, בכל רגע שהוא. וזה אני חושבת מאוד חשוב ומאוד נמצא כאן, אני מקווה, באוויר גם של התערוכה וגם של ההצגה. אז אנחנו נצא להפסקה.